טוב, אז שלך. אוקיי. ותודה רבה. תודה. אז באמת זה כבוד שהזמנת אותי פה. אנחנו נמצאים לתת את השיחה הזאת או את השיעור הזה, זה בתקופה מאוד מאוד קשה לעם ישראל. כפי שאמרתי פעם האחרונה שדיברנו, זה לא רק האירוע לדעתי הנוראי ביותר בתולדות מדינת ישראל, האירוע הקשה ביותר מאז השואה, אבל מבחינת ארץ ישראל זה האירוע הקשה ביותר ב-2000 שנה האחרונות, מאז חורבן ביתר. ומטבע הדברים זה מעלה המון שאלות של למה, מהרמה הקלה ביותר על איך קרה כזאת פשלה מודיעינית, איך קרה ביום הראשון מה שקרה, עוד לפני השאלות האמוניות, אבל גם כמובן שאלות אמוניות, איך קורה דברים כאלה רעים לאנשים כאלה טובים, לתינוקות, לנשים, לזקנים, לאנשים. לא שומעים אותך, אני חושבת שאתה... אחורי, האף, והאסון הזה היה בשמחת תורה מסיים, שזה חוגגים את סיום קריאת התורה במשך השנה, ומתחיל מחדש את הסבב החדש. וכשקראנו בשבתות האחרונים את הפרשיות הראשונות של התורה, הנה הסתבר והנה עלה וצף הדברים מאוד אקטואליים, שעל תחילת הפרשה הראשונה ועל תחילת בריאת העולם יש לנו את הפרשייה ואת הסיפור של קין והבל ואת הרצח הראשון בעולם, והדברים מאוד אקטואליים. אז רציתי לדבר קצת על קין והבל, קצת על פרשיות האחרות בתחילת התורה, על כל מיני שאלות מאוד מאוד מהותיות שעולות מהם, ושאני חושב שרלוונטיים שדברים שנוכל לקחת מהם גם לגבי האירועים שקורים עכשיו. אני רוצה לציין מראש שאלך על השאלות הקשות מאוד האלה, על רובם לא יהיה לי תשובה. אבל גם זה שאין תשובה, אני ארצה להסביר שהיא תשובה, ואני ארצה להסביר למה אין תשובה, ואולי לקחת מה אפשר לעשות, או מה נדרש מאיתנו לעשות, או מה מצופה מאיתנו כשאין לנו תשובות לשאלות קשות. אם יורשה לי, אני רק אפתח. כפי שאמרתי, יש לי מחלה בענייני שואה, אני לא הולך לדבר על ענייני שואה היום, אני גם חושב שזה היה טעות לשים טלאי צהוב באום, ואני חושב שזה טעות לקרוא להם נאצים, וצריך לקרוא להם דאש, אבל זה נושא אחר. אבל אני כן אציין שלפני כשנה, הלכתי ועשיתי סבב מזוקק של כאב, הלכתי ועשיתי סיבוב בכל מחנות ההשמדה בפולין. ובשלושה ימים רצופים, רק הם, כאילו טרבלינקה וסוביבור ובלזץ ומיידנק ואושוויץ בירקנאו, החל ממנו הייתי בפעם אחרת בעצם. ובמחנה בלזץ, שזה המחנה הקטן ביותר, המחנה הלא ידוע ביותר, בדרומה ומזרחה של פולין, במקום הקטנצ'יק הזה, ממש זה נוראי כמה שהוא קטן, נרצחו כ-400-500 אלף יהודי גליציה. והיום לא נשאר שם כלום, אבל יש שם אנדרטה, כל המחנה הוא מעין מצבות ואנדרטות ומאוד מאוד מרשים. יש שם מוזיאון קטן. אבל מהמקום עצמו לא נשאר כלום מהרצח ההמוני הזה. אבל שמו שם בבנייה החדשה, שמו שם קיר ליד הכניסה, איפה שעדיין רואים קצת מהפסי רכבת, ושמו שם בגדול על הקיר את אולי השיר הכי ידוע היום בזיכרון שואה שכותב ישראלי, שיר קצרצר, שכתב אותו דן פגיס. הוא נמצא גם ביד ושם, והוא מאוד ידוע, ולומדים אותו גם בתי ספר. אבל במקום ההוא, בזמן ההוא, בשקט ההוא, הוא עשה רושם חזק. אז אני רק אקריא את השורות הקצרות שלו. זה נקרא, כתוב בעיפרון בקרון החתום. דהיינו, כאילו משהו שהיה על קרון בדרך למחנה. כאן במשלוח הזה, אני חווה עם בני הבל, אם תראו את בני הגדול, קין, בן אדם, תגידו לו שאני. וכאן זה נקטע ומסתיים. אז אני לא אנתח את השיר, זה לא המטרה שלנו פה, ומספיק נכתב על זה, אבל מה שנקרא ה-understatement, הלא להגיד, הלרמוז רק, רק לגעת, ובעצם בשיר הקצרצר הזה, לא להזכיר את המילה שואה, אבל להביא אותך להרגשה הנוראית,
כולו דרך קין והבל וחווה והרצח הראשון. ולבד אתה מבין כשנמצאים בקרון עם חווה, עם הבן של ההבל, לאיפה היא הולכת ולאיפה קין. אז אני רוצה לדבר הרבה בפרשנות על מה לא נכתב, על מה לא נאמר ולמה הוא נאמר, להבדיל אלף. אז בסיפור של קין והבל, בתורה, יש הרבה חלקים חסרים בסיפור. שוב, אנחנו חוזרים לעצם הדבר המזעזע, הילד הראשון, הילוד הראשון, קין, אלוקים יצר את אדם וחווה, הם יצרו את הייצור הראשון קין, והייצור הראשון שהם יצרו, האדם הראשון, הרוח חיים הראשונים שהם יצרו, בסוף יצא רוצח. טרגדיה על פתיחת העולם. ובפרשה, איך שהיא מסופרת בתורה, אני רק אקרא כמה פסוקים, מה קורה? התורה מספרת שקין היה עובד אדמה, והבל היה רועה צאן, ואז מקץ ימים, ויבא קין מפרי אדמה מנחה להשם. קין חשב על רעיון יפה, בוא נקריב קורבן מתוך מה שיש לנו, מתוך מה שאלוקים נתן לנו, והוא מביא מפרי האדמה, ואז הבל רואה אותו ובעצם מחכה אותו, הביא גם הוא מבחורות צאנו, ואז ואיש השם אל הבל ואל מנחתו. השתיהם הביאו בסוף קורבן, והשם נענה וקיבל את הקורבן של הבל, ולא קיבל את הקורבן של קין, זה שיזם את כל הפועל. ואז כתוב, ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. קין מאוד מאוד התעצבן ומאוד מאוד נפגע. הוא קיבל את המנחה של הבל אחי הצעיר ולא שלי. ואז יש שיחה בין אלוקים וקין. ולמרות מה שאנחנו חושבים, שיחה בין אלוקים ובני אדם זה דבר מאוד מאוד נדיר. בדרך כלל אלוקים מצווה, הוא מורה, אבל שיחה, יש מעטים, יש עם אדם, יש פה עם קין, יש עם אברהם, יש אולי משה, זה לא קורה כל כך הרבה. ומה אומר לו השם? השם אומר לו, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הלא אם תטיב סט, ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ, ואליך תשוקתו, ואתה תמשול בו. דהיינו, מה היינו מצפים שאלוקים יגיד לו? קין עצבני שאת הקורבן שלו לא קיבלו, וקיבלו את הקורבן של הבל. אז היינו מצפים שאלוקים יבוא ויגיד לו, אני בא להסביר לך למה את שלך לא קיבלתי, ואת של הבל לא קיבלתי. אבל הדבר הזה לא כתוב לא בתורה, לא מוסבר למה הוא קיבל את שלו ולא את של הבל, וגם אלוקים לא אומר לו את זה. זה לא רלוונטי. אלוקים בא ונותן לו שיחה, והוא אומר לו עיקרון גדול בחיים. דע לך, אם תטיב סט, ואם לא תטיב, לפתח חטאת רובץ. זו אולי ההצהרה הדרמטית והחשובה ביותר שאלוקים נותן לבני אדם בתורה. הוא מספר לו, תדע לך, יש בחירה בחיים. יש טוב ויש רע, ואתה יכול לבחור. אתה יכול ללכת עם תטיב, אתה תיסע פניך, אתה תצליח, אתה תימנע מבעיות, ויהיה טוב בהמשך. ואם לא תטיב, אם לא תעשה טוב, לפתח חטאת רובץ, הוא מחכה לך שם בדלת כל הזמן, החטא, העבירה, היצר, מחכה לפתות אותך, ואליך תשוקתו, הוא מושך אותך אליו, יש לך משיכה לרע, יש לך משיכה ליצר, אבל ואתה תמשול בו, אם תתנגד, אם תעבוד על זה, אם תנסה, אתה תצליח, אתה יכול לשלוט בו. עד עכשיו, אולי בגן עדן, אדם ובהמה היו אותו דבר, אתה רעב, אתה אוכל, אתה צריך, אתה טורף, אתה עושה מה שבא לך או מה שהדחף אומר. פה נאמר, אלוקים אומר לאדם, אתה משהו אחר, אתה יכול לבחור, גם אם אתה רוצה וגם אם אליך תשוקתו, אתה יכול אם תטיב, יהיה לך טוב, ואתה יכול למשול בו, אבל אם לא תמשול בו, הוא ישלוט בך, אליך תשוקתו, והוא תמיד יחכה לך בפת. אז הוא בא אליו אחרי שהוא ראה שהוא מתעצבן, הוא לא בא להסביר לו למה הוא עשה. זה לא חשוב למה עשיתי את זה. אני אולי אפילו בסודי סודות בלי לספר, יכול להיות שאפילו הקדוש ברוך הוא רצה לעשות לו ניסיון, והביא אותו למצב שהוא מקנה באחיו הקטן. אבל הוא אומר לו, אתה עצבני, ואתה פגוע, ואתה מקנה. מה אתה עושה עכשיו? זה השליטה שלך, אתה יכול לקרוא את העתיד שלך. ונותן לו שיחת חיזוק, כי הוא יודע שהוא הולך לעשות משהו רע. ולצערנו, את שיחת החיזוק הראשונה הזאת בתורה, והבחירה הזאת והעידות, מביאה לאפס תוצאות. מיד לאחר מכן,
ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו, ויהרגהו. קין מוציא לפועל את הכאב, את הכעס, את הזעם, את הקינה, והורג ורוצח את אחיו. גם פה, אם תשימו לב בצורה שהתורה מתארת, זה חסר המון. כתוב ויאמר קין אל הבל אחיו, ולא כתוב מה הוא אמר לו, זה לא מסופר. ויהי ביותם בשדה, ולא כתוב למה הוא הרג אותו, כתוב רק שהוא הרג אותו. ושוב, אני חושב שזה בכוונה, יש הרבה הסברים מה הוא אמר לו. אבל למה התורה לא אמרה את זה? כי התורה רוצה להגיד לנו שוב שזה לא חשוב. זה לא משנה באמת מה היה השיח, וזה לא משנה אם הוא יתווכח איתו איך מחלקים את כל העולם בין שנינו, או מי יבנה את בית המקדש. הנקודה היא שהוא היה עצבני, והיה לו דחף, והוא לא התגבר עליו, והוא מימש אותו ורצח. זה מה שחשוב. והוא נכשל. וזה הכישלון הראשון, על פתיחת בריאת העולם, האדם הראשון רוצח. האדם הראשון שנולד. וזה כישלום. ואז אלוקים נותן לו עונש, הוא יהיה נע ונד יהיה בארץ. אבל מה בפועל קורה? הניסיון הזה עם בני אדם, האחים הראשונים בעולם, נכשל. אחד נרצח ואחד היה רוצח. אז כמה שנים אחר כך, 130 שנה אחר כך התורה מספרת, אדם וחווה הולידו ילד נוסף, ילד שלישי שקוראים לו שת, וממנו בא אנוש וממנו באו עוד צאצאים עד נוח, וממילא כל תושבי העולם, לפי הסיפור המקראי, צאצאים של בן אחר, לא הרוצח ולא הנרצח. העולם כאילו לא יכול להיבנות, לא יכול לבוא מרוצח. צריך לעשות לו ריסטאר, צריך להתחיל עם ילד חדש שלא רצח, וממנו יבוא כל העולם. במאמר מוסגר אני אגיד שחזל אומרים, וככה רש"י מפרש פה, שאשתו של נוח קראו לה נעמה, והיא הייתה צאצאית של קין. עכשיו זה לא סתם מדרש שמצרף עוד איזה דמות שמסופרת פה בפרשה והופכת אותו לאשתו של נוח. יש פה אמירה מהותית מאוד של חזל. הסיפור לפי חזל הוא הרבה יותר דרמטי. זה לא רק ש... רצינו לבנות עולם עם הרוצח, והרמנו ידיים בנו, והבאנו ילד אחר, ואיתו בנינו את העולם, אלא שגם מהרוצח הזה, גם מקין, מצאצאיו, נעמה, היא אשתו של נוח, והיא ניצלה בתיבה, וכולנו, כל באי עולם, צאצאים של נעמה, וממילא צאצאים של קין. דיינו, הוא נשאר לו שריד ופליט. דיינו, ב-DNA של כולנו, יש את ה-DNA של הרוצח הראשון הזה. וזה משהו שכל אחד מאיתנו צריך להיאבק בו ולריב איתו. שוב, במבט היסטורי, במאמר מוסגר, אנחנו שרגילים לחיים הטובים והעדינים והמתורבתים, כשנתקלים ברצח מזדעזעים, והוא נראה לנו החריג. אבל האמת, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה האנושית, רצח הוא כמעט הנורמה. אני לא חושב שאומה או לשון או מדינה עברה 10 או 15 שנה במשך 5,000 שנה בלי שיהיה לה מלחמה עם מישהו אחר ובלי שהיה רציחות ושוד וטבח ודברים נוראים. בוודאי ובוודאי ובוודאי לנו כיהודים. זה מהחידושים של התקופה האחרונה שיש כמה מדינות שביניהם גרמניה וצרפת, כנראה כל 20 שנה היה מלחמה במשך 4,000 שנה, ובקרות האסון הנוראי של מלחמת העולם השנייה, יש אירוע יוצא דופן ונדיר ש 80 שנה לא שם רבו אף אחד עם השני. זה לא החריג, הוא נמצא בבני אדם וצריך כל הזמן להיזהר ממנו, וכל הזמן להילחם ממנו, ואני ארחיב על זה עוד מעט. אחרי הריסטארט הזה, בסוף הפרשה מגיע הסיפור של המבול. זה לא רק בן אדם אחד, אלוקים מתייאש מכל הבריאה, הם כולם דרכם נשחטה לפניו, הוא ניחם על בכלל שהוא ברא את העולם וברא את ה... אני חושב שאני... האדם מחליט להתחיל הכל... לא, לא, נתקע לך, תחזור קצת אחורה, כי נתקע... לא שמענו אותך, אז תחזור לנו טיפה אחורה. עכשיו שומעים אותי? כן. אז אני אומר, היה מבול,
והמבול הוא אמירה של האלוקים שהוא לא מרוצה מכל הבריאה והוא צריך להתחיל אותה מחדש עם נועה. ואני אומר שזה עכשיו כבר מחזיר אותנו גם להתחלת הפרשה, להתחלת בריאת האדם לפי התורה, ששמים אותו וחווה בגן עדן. ויש שם עצים, ויש שם נהרות, ויש מים, והוא רק צריך לעובדה ולשומרה, והכל אוטופי ונפלא, ויש רק דבר אחד שהוא צריך לא לעשות, לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע. ומיד אחר כך הוא הולך ואוכל מעץ הדעת טוב ורע. אז מגרשים את אדם וחווה מגן עדן, מענישים אותם שבזעת הפעם יאכלו לחם ובעצב תלדי בנים, ומתחילים מחדש מחוץ לגן עדן. אנחנו רואים פה כבר תופעה שחוזרת על עצמה פעם אחר פעם, שהאלוקים יוצר דבר אחד והוא לא הולך. גן עדן הוא מגורש, הוא נולדים הילדים הראשונים קין והבל, והוא רצח אותו, ואי אפשר להמשיך איתם וצריך את שם. אחר כך יש אנושות כולה, והיא נחרבת וצריך להתחיל מחדש. למה אלוקים לא ברא ישר את נוח? למה הוא לא קיצר דרך? ברור באיזושהי צורה שלא מובנת לנו שחייב להיות, העולם הזה נברא בצורה של כאילו ניסוי וטעייה, של הוא צריך את החטא בהתחלה, הוא צריך את הגירוש מגן עדן, הוא צריך את הבן אדם החדש, ושנזכור שהיה פעם רוצח, ואנחנו צריכים לברוח מהאפשרות ההוא, לנסות לתקן את העולם, ולחזור לתוכנית המקורית, ככה צריך לברוא את העולם. ואז אחרי המבול, יוצא נוח, ואז נאמר לראשונה, שאסור לרצוח. אבל זה דבר מאוד מעניין, כשנוח יוצא מהתיבה, הוא מקריב קורבן, והתורה מספרת שאלוקים הריח את הקורבן, והחליט שמעכשיו לא יהיה יותר מבול, והוא לעולם לא יחריב את העולם. זה נושא מעניין בפני עצמו, אבל לא ייכנס אליו. אבל מיד אחר כך, אלוקים מצווה אותו בעולם החדש, בריסטר, שאנחנו עושים שני דברים חדשים. הוא אומר לו שתי ציוויים חדשים. הציווי הראשון הוא, שהוא אומר לו, כל רמס אשר הוא חי, לכם יהיה לאוכלה, כי ירק עשב נתתי לכם את כל. דהיינו, עד המבול, לפי התורה, לבני אדם היה אסור לאכול בעלי חיים. היה מותר להם רק לאכול ירק ופירות. גם החיות בעצם וגם בני אדם, שתיהם אכלו ירקות ופירות. ורק אחרי המבול, אלוקים מתיר לנוח ולצאצאיו ולבני אדם מאז, לאכול חיות ובעלי חיים כמו שהם היו אוכלים ירק. למה המבול קשור לשינוי הדרמטי הזה במה מותר לאנשים לאכול ומה היחס בין בני אדם לחיים? יש פרשנים שאומרים שבגלל שנוח טיפל בכל החיות, יציל אותם בטבע, הוא כאילו נהיה הבעלים שלהם, היה לו זכויות עליהם ולכן עכשיו הוא יכול גם להשתמש בהם לצורכי אוכל. אבל יש פה גם הרגשה שאולי קורה פה משהו יותר מהותי ועמוק בעולם החדש המתוקן שאמור להיות אחרי המבול. ואת זה אולי אנחנו יכולים להבין מהדבר הבא שנאמר מיד אחר כך, והוא ואח את דמכם לנפשותיכם מדרוש מיד כל חיי ידרשם. דיינו, לא כתוב פה שאסור לרצוח, אבל כתוב פה לראשונה מה קורה למי שלוקח נפש. אני, אלוקים, אדרוש את דמכם לנפשותיכם מיד כל חיה. הפרשנים מסבירים שאפילו אם שור יהרוג בן אדם, אז צריך להרוג את השור כשהוא הרג בן אדם. ומיד אדם, מיד איש אחיו אדרוש את נפש האדם, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. הוא אומר, אנחנו נדרוש, נהרוג, נוציא להורג, את כל מי שהורג בן אדם, אלוקים ידרוש את זה, אבל אחרי זה בפסוק האחרון, כתוב שם דבר מעניין, שופך דם האדם, והאדם דמו יישפך. אדם ישפוך את דמו של האדם הרוצח. יש חובה, יש דין, שבני האדם יחסלו את מי שרצח. למה לראשונה עכשיו התורה נזכרת לספר את הדין הזה, אחרי היציאה של נוח מהתיבה?
כנראה, וככה מסבירים הרבה, זה קשור לדבר שנאמר בדיוק לפני זה. דהיינו, התרנו לבני אדם לאכול חיות, לאכול בעלי חיים, להרוג אותם. אז עכשיו, להרוג בעלי חיים זה דבר דרמטי, זה נפש, זה משהו שחי, משהו שמרגיש, משהו שכואב, משהו שמצטער. אם אלוקים נתן רשות לבני אדם להרוג אותם, יש חשש שיהיה עכשיו זילות בחיים, בנפש, בנטילת חיים. לכן חשוב מאוד לבוא ולהדגיש פה, לא, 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 זה רק על בעלי חיים. זה לא בני אדם. בני אדם אסור ליטול את הנפש. ולא רק שאסור, זה חמור מאוד. אני אומר, כל מי שיטול נפש, אנחנו ניטול את נפשו, וחובה על כל בן אדם כאילו לדרוש את דמו של מישהו שירצח בן אדם. חשוב לעשות את ההנגדה הזאת ברגע שהתרת את חיי הבן. אני רוצה לקחת את זה שנייה אחורה בחזרה לקין. וזה פירוש שמבוסס על משהו שכתוב בספר העיקרים, אבל זה לא מה שכתוב בספר העיקרים. אבל אני רוצה לקחת רעיון משם. נחזור לסיפור של קין והבל. מה קרה? קין הקריב קורבן מפרי האדמה, והיא לא ננתה. והבל הקריב קורבן מבעל חיים, וקורבנו נענה. יכול להיות, מבחינה פרשנית, שקין חשב שאסור להקריב קורבנות בעלי חיים. אנחנו מדברים בשלב לפני המבול, שבהם לבני אדם אסור לאכול חיות, אסור להם להרוג חיות, ולכן אפשר לחשוב שגם להקריב קורבן, שבו אתה הורג בעל חיים בשביל להקריב קורבן להשם, הוא גם אסור. רגיש מאוד. והבל בא בצורה מזעזעת, והוא כן מקריב בעל חיים, והנה קורה דבר נוראי. הקדוש ברוך הוא מקבל את הקורבן של הבל, שבעיני קין נראה כדבר אסור, ולכן הוא נמנע ממנו. ויכול להיות שאז קורה אצל קין בראש דבר דרמטי, והוא אומר, חיים זה לא כל כך חשוב, מותר ליטול חיים של בעל חיים של קורבן, וחיים הרי בעלי חיים ובני אדם זה אותו דבר, אז אולי גם נטילת חיים, אם אני עצבני עליו, אם אני מקנה בו, אם אני רוצה להרשת אותו, אז אפשר ליטול את זה. מרוב שהוא לפני זה החמיר בקדושה של חיי בעלי חיים, אחרי זה איזה שבר הביא לו לכולה בזילות של חיי אדם. וזה בדיוק מה שאחרי פרשת נוח בעצם התורה באה להגיד, צריך מאוד מאוד להיזהר, התורה מאוד מחמירה בצער בעלי חיים. הרבה הרבה לפני שמישהו אחר חלם על זה, אסור להצער בעלי חיים. אם הוא עמוס במסע צריך להפחית מעליו, צריך להכין אותו לפני שמאכינים אחרים וכן הלאה וכן הלאה. אבל עדיין, אחרי הכל, בתפיסה היהודית, הוא אחרי בן אדם. ואפשר ליטול את חייו בצורה הפחות כואבת, ופחות מזיקה, ופחות מחיבה, מצערת, אבל מותר לשחוט אותו לצורך המאכל של בן אדם. יש היררכיה. ואם אתה פוגם בהיררכיה הזאת ומעלה את הבעל חיים, יש סכנה שאתה תפחית בהיררכיה של האדם. אם נגיד את זה, אם אתה תגיד שכלב הוא חייב, הוא כמו בן אדם, אתה בצד השני של המטבע אומר שחיי אדם שווים לחיי כלב. אז צריך מאוד מאוד להיזהר מתוך, וזה מה שהתורה באה להגיד. טוב, אני אקח הפסקה שנייה מפירוש הפרשנות הזאת, ואנחנו, אבל מדבר על משהו יותר עקרוני ומהותי. אז אנחנו רואים שבעולם, שבתורה, בבריאת העולם, על ההתחלה, יש שם רצחנות, יש יצר, יש צורך להתמודד עם היצר והרצון הזה, ליטול חיים. וזה מוביל לשאלה מאוד מאוד דרמטית, למה העולם נוצר בצורה כזאת, שיש בני אדם שרוצחים, ולמה בכלל העולם נוצר עם בני אדם שיש להם את הצורך או הרצון, או היצר הרע לרצוח. שהיא קשורה כמובן לשאלה הרבה הרבה יותר דרמטית, למה בכלל יש רע בעולם? ולמה היא לא מחולקת באופן שוויוני? למה לאנשים טובים קוראים דברים רעים? למה דרך רשעים צלחה? וזאת מהשאלות הבסיסיות והעקרוניות של פילוסופיה עולמית, ובוודאי שכל דת עולמית. כפי שאמרתי בהתחלה, אני לא באמת בא לענות על השאלות הדרמטיות האלה, אבל אני רוצה לדבר על למה זה לא מוסבר לנו? למה אלוקים לא מסביר לקין? ולמה הוא לא מסביר אחר כך? ולמה הוא לא מסביר כל פעם שהוא עושה משהו שלא מובן,
הוא לא מסביר לבני אדם ולא נותן בדעתם להבין. עכשיו לפי ההשקפה שלנו, לא דרככם דרכי, ולא מחשבותיכם מחשבותיי. אני לא יודע אפילו אם אפשר להסביר. המחשבה האלוקית, הצדק האלוקי, היא כל כך שונה מבני אדם, שגם אם הוא היה מסביר לבן אדם, אני לא יודע אם בן אדם יכל להבין אותו. אבל יש פה משהו יותר עמוק, משהו שקשור לרעיון, ששמעתי פעמים רבות בהקלטות מהרב יונתן זקס, והוא שהקדוש ברוך הוא אלוקים לא רוצה שנבין את דרכיו. הוא לא רוצה שנצדיק את מעשיו תמיד. הוא רוצה, אנחנו מאמינים שהוא דרכיו ישרות, והוא עושה צדק ואין עוול, צדיק וישר. אבל אנחנו גם צריכים לדעת שבצדק שבני אדם אנחנו לא יכולים להבין את זה, ואנחנו צריכים להגיב כבני אדם ולא כאלוקים. ולזה אני אתן את הדוגמה האחרונה מהפרשה של הפרשה הקרובה שלנו. בפרשה הקרובה יש את הפרשה של סדום. שם כבר לא הורסים עולם, הורסים רק עיר. אבל לפני שאלוקים משחית את סדום, הוא לוקח את אברהם אבינו הצידה, והוא אומר, אני מסתיר מאברהם, בוא אני אסביר לו מה אני הולך לעשות. ומספר לו שהוא הולך להחריב את סדום. ואז אברהם, המאמין הראשון, מגיב בתגובות חריפות ביותר. ויגש אברהם ויאמר, האף תספה צדיק עם רשע? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר? האף תספה ולא תיסע למקום למען 50 הצדיקים אשר בקרבה? חלילה לך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק עם רשע, והיה כצדיק הרשע, חלילה לך השופט כל הארץ לא יעשה משפט. דיינו, אברהם בא בטענה נוראית לקדוש ברוך הוא, איך אתה עושה עוול כזה? אולי יש 50 צדיקים, אתה תחריב את כל העיר ותהרוג את 50 צדיקים גם כן, תהרוג את הצדיקים הרשעים? אתה אלוקים הולך לעשות עוול, חוסר משפט כזה, חלילה לך, בא בזעקה נוראית כלפי מעלה. ומה עונה לו אלוקים? טוב, אם יש 50, אני לא אחריב. וככה אברהם ממשיך, מה אם יש 45, ומה אם יש 40, ומה אם יש 30, ומה אם יש 20, ומה אם יש 10. ואלוקים אומר לו, אם יש 10, לא נחריב. ואז אברהם מסיים את הבקשות שלו והולך. ומה קורה בפועל? בלוט אין לא 50, בסדום אין לא 50 ולא 10. יש את לוט ואשתו, בנותיו וחתניו. חצי מניין. ולכן הופכים את סדום, והמלאכים מצילים אותם. אבל אם שוב נחזור להתחלה, מה היה כל השיחה הזאת בין אברהם לקדוש ברוך הוא? זה לכאורה היה מיותר כל הסיפור. אברהם בא ואומר, רגע, מה קורה עם 50? למה אתה הרוג? אלוקים צריך לענות לו. אין 50, אל תדאג. הוא אומר לו, מה עם 40? מה עם 30? הוא צריך להגיד לו, אין. מה הוא עונה לו? טוב, אם יהיה, אז אני לא אעשה. זה לא רלוונטי. וחוץ מזה, כל השיח מבוסס על הנחה מוטעת. אברהם אומר, מבין שהקדוש ברוך הוא מתכוון להרוס את סדום, כולל כל הצדיקים בה. וממילא באה זעקה נוראית ממנו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט, אתה אף תשפוט צדיק עם רשע, למה אתה הולך להרוג את הצדיקים? מה קרה בסוף? וכנראה זה היה תוכנית מלכתחילה, הוציאו את הצדיקים החוצה, הרגו רק את הרשעים. זה לא משנה אם יש 50 או 5, לא התכוונו, האלוקים לא התכוון להרוג את הצדיקים ביחד עם הרשעים. הוא היה צריך להגיד לו את זה. אל תדאג אברהם, אני לא מתכוון להרוג. לא, הוא מנהל איתו שיח על נתונים לא נכונים. צריך להבין כנראה מפה שהסיבה של כל התרגיל הזה זה מה שנקרא אצל חז"ל אלוקים, השם מתאבל לתפילתן של צדיקים. הקדוש ברוך הוא רצה שאברהם אבינו יגלה את רחמיו ויבוא ויזעק עליו ויתעצבן עליו ויגיד לו אלוקים השופט כל הארץ ויעשה משפט חייבים להציל את סדום. שיבוא בן אדם, בן אנוש ויתלונן ויבקש על הרשעים בסדום להציל אותם בזכות הצדיקים. כי הוא יבין שזה חבילה אחת וצריך להציל את כל העיר. והוא יזעק עם 45, והוא יזעק על 30. אלוקים תציל אותם. והקדוש ברוך הוא יענה לו, יגיד לו בסדר, בנתונים האלה אני אציל אותם. זה לא רלוונטי לסיפור שקרה בסוף. אבל הוא רצה שיהיה אדם שיזעק על עוול. ושיבקש וינסה להציל מרשעים. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מבני אדם בעולם הזה. שכשהם יראו רוע,
וכשהם יראו רשע, הם יצעקו מדם ליבם, ולא יחשבו לשנייה אחת, רגע, למה אלוקים עשה את זה? בטח היה לו סיבה, הוא בטח מגיע להם, חס וחלילה. אנחנו כבני אדם לא צריכים להגיד את זה, אנחנו צריכים להגיד אלוקים יש לו סיבה. אנחנו פה כבני אדם רואים רוע ורשע ואנחנו זועקים, לא, זה רע, ואנחנו צריכים ללחם בזה, ואנחנו צריכים להיאבק בזה, ואנחנו צריכים לאמץ את ליבנו, ואנחנו צריכים ללכת נגד הרוע. זה התגובה שלנו לרוע. וכשאלוקים, נחזור להתחלה, בורא עולם שיש בו בחירה בין טוב לרע, אז הוא א', בצד האחד, הוא צריך לאפשר לרשעים לעשות רשע. יש לרשעים האלה בחירה, וזה ממילא אומר שהם יכולים לעשות רע. אנחנו, הציפייה בכל העולם, הוא לבחור בבחירה הזאת ולעשות טוב. זה א', אבל ב', הטוב, האנשים שבוחרים בטוב, צריכים לקום ולהתכונן, להתקומם, ולהיאבק באותם שבחרו ברע. זה כל המהות של העולם הזה. שיש לך בחירה, ותרד מהגדר, ולך תעשה מעשה. ולך תעשה מעשה טוב. כי הניסיון הוא שוב פעם לתקן, שוב פעם להחזיר, ומול היצר, ומול הפתח התת רובץ, ומול הקושי, אפשר לדעת שאפשר ליצור עולם יותר טוב, ואפשר לנצח גם את היצר ולמשול עליו. וזה מאבק פנימי אצל כל בן אדם, בין היצר הטוב והרע שלו, והרצונות האלה והאלה, השפלים והגבוהים, וזה מאבק בין חברות, ובין אישויות, ובין לאומים, ובין אנשים שבוחרים ברע, ובין אנשים שבוחרים בטוב. אז אם ניקח את זה לימינו, ואם ניקח את זה לזמננו, כשאנחנו רואים כזה עוול וכזה רוע, ורואים כזאת טרגדיה, מה התגובה התורנית, האמונית, שאני חושב שיוצא מזה שאנחנו צריכים לקחת או להבין? אני חושב שיש פה שלוש דברים. אז אחד, הוא בעצם מה שאמרנו, צריך לבחור בטוב. ושוב, כמו שאמרתי, זה לא קל בכלל, כי אלוקים לא מראה בכוונה תמונה ברורה. הוא משאיר מקום לספק. והראיה, שגם שקורה הדבר הנוראי והמחריד הזה, יש לנו מאות אלפים ברחבי העולם שמסתובבים וזועקים ואומרים, אלה המסכנים ואנחנו הפושעים. ויש פרופסורים ואנשי זכויות האדם בכל העולם, שמסתכלים ואומרים, וואו, מסכנים הרוצחים. והשמים הנרצחים. אפשר לטעות. אפילו שזה נראה לנו משוגע, אנחנו מתוך הזווית שלנו, אפשר לטעות בהמון מקומות, והמון פעמים בעולם. חלק מהסיבה שדברים טובים קורים לאנשים, דברים רעים קורים לאנשים טובים, הוא להשאיר את הספק בלב. כי אם העולם הזה היה ברור ובהיר לכולם, וכל מי שהיה אדם טוב, היה חי עד 120, באושר ובאושר, וכל אדם שהיה רשע היה מת בגיל 40 בצורה חריפה, אז לא היה ספק. אז כולם היו נהיים טובים ואף אחד לא היה נהיה רעים. למרות שאי אפשר לבטל את היכולת האנושית לבלבל את עצמו גם כשהעובדות ברורות, ולמרות שכן, מי שמעשן מת הרבה יותר ממי שלא מעשן, עדיין מאות מיליוני בעולם מעשנים משום מה. וכן הלאה וכן הלאה. ועדיין, בשביל העולם הזה שיהיה בו את הבחירה, צריך שיהיה אי בהירות. זה לא יכול להיות שחור ולבן. חייב להיות דברים שאנחנו לא מבינים, חייב להיות תוצאות שאינם רק טוב ורע, ואף על פי כן, אנחנו נתבקש ונתבע ונידרש לבחור בטוב. אז א', זה פשוט לשמור על מה שנקרא היום moral clarity, על הבהירות המוסרית, מה הטוב ומה... הדבר השני, הוא התגובה שלנו כלפי האנשים שקוראים להם. א', אפילו בלי לעשות שום דבר. עצם האמפתיה, עצם המחשבה עליהם, עצם הרגשת שותפות הגורל, עוד לפני שהזזת האצבע, הוא דבר חשוב מאוד ביהדות. אנחנו לא לבד, אנחנו חלק מקהל, ואנחנו צריכים לכאוב את כאבם,
ולחוש את צערם. ואז, כמובן, אנחנו צריכים להשתדל לעשות, לעזור. וזה גם עם המשפחה הקטנה ביותר, שיש קרוב שהוא חולה, ויש קרוב שהוא בצרות כלכליות, ויש קרוב, חבר שיש לו צרות משפטיות, וכשיש מישהו אחר שיש לו צרות מהסוג הרביעי, אנחנו צריכים לקום מהכיסא ולעשות את ההשתדלות שלנו לעזור. ואני לוקח שוב פעם לתקופה הזאת, שיש לנו התגייסות שבאמת לא נראתה כדוגמתה, אני לא יודע אם בימי חיי, ואנשים לא יודעים אפילו מה הדרך הנכונה לעזור. צריך לדעת שצריך לנסות לעזור בדרך האפקטיבית, אבל גם אם לא מגיעים לדרך האפקטיבית, זה גם דבר דרמטי. גם העוגה מספר 10 שהגיע לחייל, והוא כבר לא יכול להסתכל על זה בכלל, הידיעה, המחשבה, הרצון, הביצוע, שמאחוריך ומאחוריכם עומדים עם שלם, שתומך, שאוהב, שרוצה לעזור, ואפילו לא יודע בדיוק איך. גם את השריקה הזאת של הילד שלא יודע להכניס למילים, יש לה משמעות ויש לה עומק ויש לה תמיכה. הן לנותן והן למי שראה ואפילו לא השתנה. ולכן אסור להתייאש גם מזה. אבל הדבר השלישי הוא לא להתייאש מעצם הטוב, מעצם הסיכוי שיכול להיות עולם יותר טוב. ולדעת מהתקופה הזאת אנחנו נבנה מחדש וננסה שוב פעם. כי העולם עובד על ריסטארט. בנו אנשים אדם וחווה בגן עדן, נכשל, מתחילים שוב עם בזעת אפיך. יש קין והבל ויש רוצח, מתחילים עם ילד חדש. יש עולם שמושחת אז עושים מבול ומתחילים מחדש. יש מגדל בבל שלא הולך אז מפזרים את כולם ומתחילים מחדש. והעם היהודי הוא אלוף העולם ולהתחיל מחדש. בנינו בית מקדש, התפצל יהודה וישראל, חתנו ואבינו וירדנו וגלינו ונחרב המקדש, והלכנו לגלות, ואז חזרנו לבית שני, ושוב ניסינו, ושוב היה בעיות, והיה שנאת חינם, והרבה נפילות אחרות, ובא חורבן עוד פעם, והפעם זה גלות של 2,000 שנה. ואז מגולה לגולה, מגולה לגולה, כשגירשו אותנו מאנגליה, הלכנו לצרפת, כשרצחו אותנו בגרמניה, הלכנו לאוסטריה, כשהגלו אותנו מספרד, הלכנו לצפון אפריקה ולטורקיה וליוון, ושרצחו אותנו באוסטריה, הלכנו לפולין, ושרצחו אותנו ברוסיה, הלכנו לארצות הברית. ואז בסוף, בסוף, שרצחו אותנו בכל אירופה, גם באנו פה בחזרה 2,000 שנה אחר כך, דבר שלא נעשה בעולם, ועשינו ריסטארט פה בארץ ישראל למדינה. לא מושלם, אבל עשינו ריסטארט, והתחלנו והגענו להישגים מדהימים. ודווקא בגלל שהגענו להישגים מדהימים, אולי היינו, אם מדברים על קונספציה, לא נדבר על קונספציה צבאית, אבל קונספציה של אולי איש תחת גפנו ותחת עינתו, ואנחנו עסוקים בחיי יום-יום קטנים, ואז מגיע הדבר המחריד והנורא הזה, ומעורר אותנו מחדש, אבל צריך שוב להתחזק באומות אבותינו, נעשה ריסטארט, ננצח את הרוע, נלחם, נבחר בטוב, נבנה ונבנה כל היישובים, את כל האנשים, וננסה לבנות פה שוב פעם עם צודק, מול עם רשע. וזה מגיע לדבר האחרון שצריך לקחת מהתקופה הזאת. ההתעוררות האדירה הזאת והנפלאה והמדהימה הזאת צריך לקחת ממנה משהו הלאה. והוא איך נדאג ונארגן שגם עוד שנה וגם עוד שנתיים נרגיש את אותו תחושה של לרצות שאנחנו ביחד, שאנחנו דואגים לכל אחד, שאנחנו דואגים לכל חייל שנמצא שם עכשיו. שאנחנו דואגים לכל אנשים המפונים מהדרום, שאנחנו שמחים בשמחה שאתמול שוחררה אחת מהמאות החטופות האלה, שמחנו כמו שבדודה שלנו שוחררה. את האחווה והרעות הזאת. איך נסדר שעוד כמה חודשים, כשיחתוך אותי ההוא ברחוב, אני אגיד ברוך השם שהוא לא בעזה, במקום בא לי להרוג. וכשהוא עוקף אותי בתור, אני גם יחשוב כך. וכשיקרה משהו רע למישהו קצת יותר רחוק, לא הבן דוד שלי, אני אכאב לי ואני אגיד מה אני יכול לעשות בשביל. וכשיקרה משהו טוב, אני אשמח בשמחתו של מישהו רחוק. איך משמרים את זה? אני ברוך השם, אני לא ראוי לדבר לפני אנשים פה, אני לא חוויתי בלי עין הרע אסונות בחיי. אבל אבי נפטר כשהוא היה בן 74. זה היה מאוד פתאומי, הוא הרגיש לא טוב קצת בבטן, הלך לרופא שבוע בדיקות ואמרו לו שיש לו סרטן בכבד,
ולא היה מה לעשות, הוא נפטר תוך 4 חודשים. ואבא שלי היה אדם נורא נורא רציונלי, לא אפשר היה לדבר איתו על ברכות מבבות, ולא על טיפול אלטרנטיבי לניקוי רעלים. שום דבר, היה רק אמת ורק מוות מול העיניים. זה היה נורא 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 קשה. ואני זוכר פעם אחת שהייתי אצלו ודיברתי איתו, גם ממש מועקה נוראית, ואז יצאתי החוצה. זה היה אביב, והיה אוויר טוב. הרגשתי טוב, ואמרתי פתאום, וואו, אני בן 40, אני לא חולה. לפני זה, כמה חודשים לפני זה, היה לי משבר אמצע החיים, משהו נוראי. הייתי בדיכאון, אני כבר לא צעיר, החיים נגמרו. פתאום אני אומר, וואי, איזה כיף, אני בן 40, לא בן 80. כמובן, אם זה בא תחושת אשמה נוראית, מה זה? אתה שמח שאתה חי ואבא שלך הולך למות? איזה בן אדם אתה? אבל לא, שתיים אמת, לא. צריך להצטער וללחוש ולעזור ביחד עם ההוא. אפשר כל הזמן להעריך מה יש לך. אפשר לקום הלוואי כל בוקר ולהגיד, אני לא בעזה, חטוף. איזה נס, איזה ברכה. אז להכיר את הטובה, לשים בפרספקטיבה את כל המריבות הקטנות והדאגות הקטנות שיש לנו מול הדברים הנוראים האלה, ולקחת ולחרוד על לוח ליבנו את התחושות והרגשות האלה של שותפות גורל, של אהבה ואחווה ורעות, ורצון לתקן עולם ולעשות טוב, לחרות את זה, לחרות את זה עמוק, כדי שנוכל לקחת את זה הלאה, ובאמת לעשות ולנסות ריסטארט, ושהטובים ינצחו הפעם. תודה. חיזקת. אמנם שמעתי את זה, אבל הוספת דברים מעניינים. בוא נשאל אם מישהו רוצה להשתתף, לשאול שאלה, מוזמנים, לפתוח. הבמה שלכם, לא להתבייש. מה אומרים? מישהו רוצה לשאול שאלה? מישהו רוצה להעיר הערה, לספר משהו? חיה, סמי, תכף אנחנו שומעים אתכם. דבורה. טוב, ערב טוב. אוקיי, הנה סמי, ניתן לך לדבר. סמי? כן, כן, לא, פשוט, אני רק עכשיו נכנסתי, שכחתי לגמרי, הייתי עסוק בכמה דברים. אני פשוט רק עכשיו נכנסתי, אז אני לא יודע על... אז הפסדת. כן, אז אולי ניכנס, אולי נדבר יותר מאוחר. בסדר, אז נכנס לך את ההקלטה, בסדר. אבל אני אגיד אולי שאלות שאני שמעת מהמשדרים הקודמים שלנו, והרבה מאוד התעסקות בשאלות של אמונה, ו... איפה היה הקדוש ברוך הוא, אתה ישבת על זה בדרכך שלך עכשיו, על באמת על המפגש הזה שלנו עם רוע בעולם, ועם השאלות שמעדדות מדור לדור על צדיק ורע לו ורשע וטוב לו. קשה מאוד היום להסתכל על, קשה להסתכל על גל האנטישמיות הנוכחי כרגע, ובאמת לשאול שאלות שהן נוקבות בעצם, בכל אופן, למה מי שאמור לעשות משפט לא עושה משפט? וכשזה פוגש כל אחד ואחד מאיתנו בתוך החיים הפרטיים שלו, כשאתה מגדל ילד והוא בן 18 ואתה רוצה לראות אותו גדל ומזדקן, ובסוף אתה קובר אותו בחיים, זה שאלות קשות, זה מול אלוקים ומול הצדק שלו, שאולם באמת לא נדע אף פעם מהו, אבל אלה הדברים שמציפים היום מאוד מאוד, וגורמים להרבה מאוד שאלות בתחום הזה של אמונה, וגם אולי משהו שנגמר שם כוח הסבל של העם שלנו, איפשהו חיינו פה איזושהי תקופה עם איזשהו סוג של אוטופיה, שבאמת אתה קראת לזה תחת גפנו ותחת עינתו, אבל התחושה היא שדי כבר הגענו הביתה, ואנחנו רוצים לקרוא לזה בית, ואנחנו רוצים להישאר פה, ומה שקורה מסביב בעולם, אנחנו קצת עצמנו עיניים, בגלל שקשה לנו כבר להסתכל על זה. אז בוא תתייחס קצת למה שאני אומרת, אני מביאה את ה... אני מהדהדת את הקולות שאני שומעת בכל המשדרים,
את ההתעסקות מול זה, אז בוא נראה מה... מה זה? שוב, כמו שאמרתי, תשובות... שוב, כמו שאמרתי, תשובות ללמה אין לי. אני יותר מדבר על השלב הבא אחרי שזה קרה, ואחרי שקורה למישהו אסון, מה הוא עושה, האם הוא שוקע, האם הוא מרים ידיים על העולם ומרים ידיים על עצמו, או אומר, אני מכיר המון אנשים, אני לא רוצה להתבטא, אבל בנימין נתניהו לא היה ראש ממשלה אם אח שלו לא היה נרצח. משפט נוראי. זה לא מצדיק את זה שאח שלו נרצח, אבל זה דחף אדם לעשות משהו אחר, מה שהוא תכנן לעשות לפני זה. יש לי אלפי דוגמאות כאלה לאנשים שלא היו מגיעים. לא משנה אם זה, לא צריך להיות ראש ממשלה, זה להפוך לבן אדם שעזר לאנשים אחרים, או טיפל בבני המשפחה האחרים, ולאלה שנשארו לך, בצורה אחרת לגמרי. ואפשר להגיע לדברים שאי אפשר היה לפני זה. שוב, זה לא בא להצדיק, לא בא לקרות בשום צורה את הכאב ואת האבל או מה שלא יהיה. אבל אדם יכול לעלות לגבהים גדולים מאוד מתוך הסבל הנורא והעצב הנורא. ומבחינה עולמית שאנחנו רצינו, אני חושב, התחושה שלי שאלוקים חושב שעברנו להתעסק עם שטויות יותר מדי קטנות וצריך לעשות ריפוקוס. שוב, אני לא בא להסביר את הסבל שקורה לאנשים, אבל אנחנו שחושבים שטוב להתעסק בשטויות, יש לנו עדיין שאלות קיומיות מהותיות מאוד שאנחנו צריכים לעבוד עליהן במדינה הזאת ולהילחם עליה. זה מוקדם מדי עדיין לאוטופיה ולשקט. אני מתנצלת שאני לא פתחת מצלמה. הייתי היום בבית חולים במשך כל היום עם שני ילדים שעשו את פרוצדורה ניתוחית. זה היה לי קצת מורכב כי זה פעם ראשונה שאני קבעה גם אחרונה בית חולים עם ילדים מאז ששלמה נפטר. באמת היא שיש ילדה שניתנת כמעט כל... זה בית חולים, אבל זה משהו אחר, זה בית חולים קבוע זה אחר. עכשיו, אני מעניין אותי העמדה שלך, היה לי, כששלמה היה חולה, אז אני מצויה ככה, גם נפגשת עם אוכלוסייה כללית וזה, והרבה אמרו לי, נתפלל עליו, תתפלל לי אמונה עוזרת, וזה כזה היה נחמד כזה, סחבא כזה, כאילו כולנו איתך, וככה. עכשיו, היינו בבית חולים והייתה אזעקה, ובעצם כינסו את כולם לחדר המדרגות. ואני רציתי להגיד תהילים, הייתי עם ילד, ובעצם לא היה לי אומץ, כי אמרתי, וואלה, החילונים עכשיו יגידו, אלה אומרים תהילים במקום להתגייס, לוקחים כסף מהמדינה, כל מה שאומרים לנו, כאילו, וכאילו, וסתם שכתי לשחק איתו, ואת התהילים שלי אמרתי בזמן שלי, לא כאילו בקטע שכלפי חוץ. ואני תוהה באמת גם במישור המעשי עד כמה העולם הכללי שכן ידעו לעזור לי והתפלל איתי כשהבן שלי היה חולה, ומצד שני נגיד דיברתי עם מישהי ואמרתי וואו אנחנו צריכים לעשות משהו, אומרת טוב אתם תגידו עוד איזה פרק תהילים תחשבו שעשיתם משהו, כאילו אני חושבת שבמקרה הנוכחי אני לא חושבת שאנחנו מאשימים אותם שאנחנו רואים שמגיע אליהם חס וחלילה וזה, זה האיום על כולנו, הם נהרגו כעם יהודים, אבל אני חושבת שנוצר איזשהו סוג של ניכור שעוד יותר מטריד בהקשר של כאילו אתם מתפללים ואנחנו הילדים שלנו נהרגים. את מדברת על נושא אחר לגמרי, על היחסים בין חרדים למדינה, ובמיוחד בזמן כזה. זה כמובן נושא מאוד מאוד רגיש, ובתקופה הזאת הוא נהפך לסופר רגיש. אז שני דברים. מצד אחד אני חושב ש... אני יכול להגיד מאז הקמת המדינה, אני יכול להגיד מאז ימי חיי, שזה רוב חיי המדינה, לא ראיתי הזדהות כזאת בתוך חברה חרדית עם דברים שקורים במדינה בכלל, או לאנשים
אחרים זה לא אחרים, יש גם חרדים שנהרגו בדרום, אין פה, לא הבדילו בין ימין ושמאל ולא בין דתיים ולחילונים, כולם נפגעו, אבל יש באמת איזו מורבות גם של החברה החרדית, הזדהות ומורבות ורצון לתרום שלא נראתה לפני. מצד שני, כמובן, זה נושא רגיש, כן, יש לי 10-11 בני דודים, שלכל אחד מהם יש ילד בצבא קרבי. אני לא יכול להתחיל להזדהות עם הכאב, עם הצער, עם הפחד, עם הלילה לא שינה שלהם. בוודאי שזה, ואם חס וחלילה, חס וחלילה יקרה משהו הכי קטן לאחד מהם, אני לא יכול להסתכל להם בפנים. זאת שאלה קשה מדי בשביל לפתור אותה בשיח. אני חושב שזה לא צריך למנוע, שוב, לעשות את כל הפעולות הטובות. מה שאת רוצה לעזור, גם אם זה קטן, תעזרי, ולהתפלל עליהם שאת מאמינה שזה עוזר, תתפללי, ולחשוב עליהם ולהזדהות איתם. זה חשוב, ובכלל, שעם ישראל יהיה ביחד מכל הסוגים, מכל המינים, חשוב. לא לעשות שום דבר שפוגע, לא לעשות שום דבר בעין, חס וחלילה לא להגיד שום דבר שזה מה עם שבת, מה עם פה, מה היה עם שם, חס וחלילה לא להגיד שום דבר מטריס או פוגע, ורק בזהות, וזו תקופה לא נעימה, כן, אבל בהיבט הזה, אבל שוב, רק להרבות בתור, רק לעשות את החיובי ולא לא לחשוש, אבל לא לנקר עיניים בשום דבר, חס וחלילה, להבין את זה, להעריך את זה, שיש אנשים שתורמים הרבה יותר עכשיו. עוד מישהו? אני בכל זאת רוצה לשאול שאלה, סוג של שמי סמי את אדגי, אני מעדיף לא לפתח את המצלמה, פשוט אם זה ברשותכם. יש הרגשה, אני אלמד ככה, בגלל זה אני בקבוצות של השכול למיניהם, יש הרגשה שהקדוש ברוך הוא מסתיר את הפנים שלו. הוא מסתיר את זה ליום אחד, כמו מה שקרה ביום שמחת תורה. הוא מסתיר את זה לכמה שנים, כמו שקרה בשואה, בערך 5 שנים, עם ישראל נטבח. וההרגשה הזאת היא שהקדוש ברוך הוא מדי פעם מסתיר את הפנים שלו, וזה כתוב בתורה, אתה יודע, אסתר אסתיר פניי ממך בפרשת כי תבוא, אם אני לא טועה. והרגשה הזאת היא שהקדוש ברוך הוא יכול, עצם זה שהוא מסתיר את הפנים, היא הרגשה נוראית, זה כאילו, אתה אומר, בוא, הבוס הגדול לא פה, המנהל, האחראי, הוא לא פה, כי אתה אומר, מה שקרה בשמחת תורה זה, סליחה, מה שקרה בשמחת תורה זה בלתי יאמן, כאילו, כל הרשויות למיניהם הופתעו, והיה לזה מחירים עצומים, אבל אני אומר, כאילו, אין לי ספק שהקדוש ברוך הוא פה עיוור את כל הראשי המערכות, והשאלה שלי, אני יודע שאין תשובה על למה שאני אשאל, אבל יש הרגשה שהקדוש ברוך הוא פעם אחר פעם, מסיבות אלו או אחרות, מסתיר פניו מאיתנו. זה סוג של שאלה, ברשותך. קודם כל, הערה מקדימה, שזה קשור למה שאני דיברתי עליו, תחשוב שנייה, הביטוי הזה, הסתיר פניי, כמה הוא נוראי. מה זה אומר? זה אומר שכאילו, אם הקדוש ברוך הוא לא ינהל את העניינים, שנייה, הטבע האנושי הוא כזה גרוע שמיד יקרה שואה. מיד יתחילו לרצוח אחד את השני, זה כאילו, אמא תצא בחדר, אבא יצא בחדר, הילדים יהיו רצחנים. אם אני לא אפקח עליכם שנייה אחת, יהיה אסון, זה הדיפולט. זה מחשבה מזעזעת. אני לא יודע אם הייתי מגדיר את זה הסתיר פנים, אשתי אומרת לי, תמיד מה שמחת תורה, זה בוקס בפנים. זה כמו שאנחנו אומרים בסוכות, שאם יורד גשם זה שיפך להם מים על פניו, סיימנו ראש השנה, סיימנו יום כיפור, סיימנו אושנה רבה של הפתקה, רק סיימנו את כל התפילות ואת כל הבקשות לשנה ואת כל הזה, והקדוש ברוך הוא בא ובום בפנים. זה לעם ישראל, זה אמירה דרמטית מאוד, וההסתכלות הדתית האוטומטית הנורמלית במצב כזה, היא לא להסתכל על אחרים, היא להסתכל פנימה, ולחשוב מה אנחנו לא בסדר, ודאי אנחנו צריכים לתקן את דרכנו, יש פה אמירה חמורה מאוד, שאנחנו צריכים להסיק ממנו, על מחורי האף הגדול הזה זה חובה, זה לא, אסור ללכת בקרי, ככה זה מקרה,
הקדוש ברוך הוא מדי פעם מחליט, הוא לוקח חופשה אחת למה שאתה אומר 40 שנה. לא, זה משהו שעשינו. מה, אני לא יודע. אני לא יודע להגיד פעם, אבל אני יודע שזה צריך להיות מופנה כל אחד כלפי עצמו וכחברה. צריך לעשות פה משהו יותר טוב. צריך לתקן בעקבות הדבר הזה. ולראות, תראה איזה דבר נורא יכול לקרות. אם קצבתי רגע אחד, כמו שאתה אומר, יום אחד מספיק לעשות כזה אסון, אז אנחנו באמת צריכים לעשות תשובה, ואנחנו צריכים באמת לחשוב על מה אנחנו יכולים לעשות יותר טוב. תודה רבה. למרות שזה דברים קשים, כי אנחנו נלך עם זה כל הזמן, אז כל כמה שנים מגיע לנו בוקס בפרצוף, קושי. אני חושבת שזה... זה מאוד מאוד קשה, כי בסוף האדם שצריך להכיל את המורכבות הזו ושואל את עצמו, אבל אני עושה טוב, אני אדם טוב, אני... וזה קשה, זה קשה. אני חושב שבטח משפחות שכולם... אני מדבר כעם, אני לא מדבר כיחיד. אולי, זהו, אז אולי כדאי להדגיש את זה, שאנחנו באמת... אני לא מדבר על חס וחלילה, על האמא של הילד שנהרג. אני רוצה שאתה תדגיש. כן, לא, זה דיברתי לפני זה. זה אנחנו לא מבינים. אבל אני אומר, כעם, אתה צריך להסתכל על זה כעם, שמשהו, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו משהו, ואנחנו צריכים לחשוב איך לשפר. ויכול להיות שחלק ממה שקורה עכשיו, שדיברתי על הדברים החיוביים, זה חלק מהתיקון. יכול להיות שאפילו נגיע למצב, אני חשבתי כאיש שואה, אני חשבתי שחיינו גם על החשבון, יש מה שנקרא גם הפוך. סמכנו כי מותי ניתנו שנות ראינו רע. יש פעמים שמגיע לנו קרדיט על זה שסבלנו לפני זה, גם אם המעשים שלנו לא מספיק טובים. ויכול להיות שאחרי אסונות כאלה גם מגיע לנו קצת. כעם, לא מדבר על היחידים חס וחלילה. כאיש שואה, ממש לפני סיום, אני רציתי לשאול אותך על מה שהערת בהתחלה, עוד לפני שהקלטתי פה, שאמרת על איך שאתה רואה את זה, על הטלאי הצהוב היום, שענדו אותו באום, ואמרת שזה, שיש לך מה להגיד על זה, אז אולי היה מעניין לשמוע. זה באמת לא קשור לעניין, כיוון שאני כזה רגיש לעניין שואה, כל דימוי והשוואה לשואה, אני מפחד עליו, יש בו אלימנט של זילות שואה, גם שקורה אסון נוראי, ואלף איש נרצחו, 6 מיליון, זה שונה. ושיטתיות, רצח עם להשמדה במשך 5 שנים, שונה מאירוע כזה. זה אסון נוראי, ויש לנו דימוי טוב בשבילו. דאש, זה באמת דימוי שמדבר לעולם, לא צריך ללכת למקום אחר. ובעיקר הבעיה שזה, השתמשו בזה אחרים, כן? הפושעים הכי גדולים משתמשים בזה. פוטין קורא לאוקראינה הנאצים, והוא נלחם בהם, קורא לזה מלחמה בנאצים. אז אתה הצטרפת עכשיו לצורת הדיבור של פוטין, זה לא... זה. היה יושב ראש יד ושם מציין בעניין הטלאי הצהוב גם עוד נקודה נכונה, שטלאי הצהוב מסמל חוסר אונים. מדינת ישראל איננה חסרת אונים, היא צריכה להגיב בחוזקה, היא הנפגע, אבל היא לא החסרת אונים של שם. אני מאוד נזהר בכבודה, זה דומה למה שדיברנו לפני, זה ברגע שאתה מעל... הופך כל דבר לנאצים, אז נאצים הם, זה לא שום דבר, כי באמת ברמה הפרטנית, הדברים שאנשים שם עשו הם כן פעולות הנוראיות שנאצים עשו ברמה הפרטנית. אבל עדיין, אני לא משווה שום דבר לשואה, מקדוש אתה את זה. עד שהעולם בהחלט לא למד שום דבר ב-80 שנה האחרונות, אני חושבת שזה היה הלם שלנו, הלם ואלם. ראש ממשלת בריטניה, נשיא ארצות הברית, כן מגיבים בצורה יותר יפה ממה שהם הגיבו. מה שהם עשו אז, כן. כן. טוב, אז מה אתם אומרים? אנחנו נסיים עכשיו? אם מישהו עוד רוצה להגיד משהו, אז יכול, ואם לא, אז אני אודה לכל המשתתפים. ואני אגיד לך, בראש ובראשונה, תודה רבה, גם על השיעור הנפלא הזה, והמחזק, מעניין, והתחזקנו ביחד פה, ותודה רבה, ואנחנו נשלח את ההקלטה למשפחות הנוספות, שיתחזקו גם, באמת תודה על ההכנה, על ההשקעה ועל המסירה, ובאמת היה מרתק.
תודה, תודה. תודה רבה. ימים טובים. אמן, אמן. תודה רבה, להתראות.